אז שלום לכולם, תנמיך את זה. לא. איתכם יניב וליאן, ועוד מעט אני אלך לרופא ויניב יעלה סרטון על איך לעשות כמה פקודות. על פקודה אחת. לא, פקודה שאתם יכולים לעשות טוב. הוא יעשה על לקי. אני לא עושה לקי. טוב, נעשה את זה ביחד. אז, אוקיי, ואנחנו, כמו שהבטח אח, אנחנו עושים הישרדות. אוקיי, יניב, תמשיך, אני עכשיו באה. עכשיו הולכת? לא, אני לא הולכת עכשיו, ב-12. טוב, יש לאגים. היו לאגים. בוא נלך לחצות עצים. זאת הפקודה. אוקיי, אז באתי. למה עכשיו? אנחנו לא מרמים. כמו שתמיד מתחילים בהישרדות, אז חוצבים עצים קודם כל. אז מה נעשה? יניב, תהרוג את הכבשה. פשוט צמר, אתה יודע. יש שם 3 המוסקטרים, אולי להרוג אותם? אנחנו גם נעשה מיטה. חכו 3 מוסקטרים, או תראו. יום יבוא וננקום בכם. לא, עכשיו יהיה סוף שלכם. לא הספקתם לחיות. מה לעשות? הלכתי להרוג. היום שלכם... מת. 1 מת, 2 מת, 3 אוקיי, 3 צריך. ניצחון. בוא נעשה מיטה, קודם כל על ההתחלה. לא. אני אסור לי, אני יכולה. מה? לא יודעת איך שמתי. מה? אני לא יודעת איך שמתי את הפקודה הזו. אני צריכה לדעת. ואם מישהו יודע איך 2 יכולים לשחק בסרבר? זה מובן. לא, אז תעש. מה הקשר? זה באמת מובן. פשוט נכנסים לסרבר, לא משנה איזה סרבר. לא, כאילו, התבלבלתי. זה לא בעיה. אתם יכולים לכתוב לנו איך עושים שרת? בדסקריפשן. כן, אנחנו פשוט מאוד רוצים. נשלח לכם את המוד לקי בלוק. בלי שום קשר לשרת. לקי בלוק. אנחנו מציעים לכם לא לעשות את זה בהישרדות. וזה יכול להיות כמעט לכל הגרסאות. לא. אבל אנחנו עשינו ב-172, זה משהו קטן. מי? ביוטיוב. מי ששאלת? זה מוד. דיבר על המוד. נו. אבל יותר טוב כנסו ל-172. כן. הכי טוב, אולי זה לא יעבוד. לנו זה לא עבד ב-164, כי נכון. ניסינו 164, לא עבד. אז
וניסינו 172, אבל. הפרק הראשון נראה לי יהיה כמה דקות. 10, 23. כי זה, אנחנו מכירים את זה כשאתם רואים סרטונים, אז הפוך. אז כשאתם רואים סרטונים, אחרי זה עושים את זה כמה דקות, וכאילו אתה רוצה להמשיך לראות. כל זה... אם יהיו רעשים ברקע. אז סליחה, אבל נראה לי אנחנו לבד בבית, השלנו גם פה. וואי, אני צרודה, סליחה. מה סליחה? מה סליחה על זה שאת צרודה? מה סליחה? שמע, לא הבנתי. אתמול בלילה, אתמול כמעט הגעתי. באמת, זה עלה לי ככה עד לפה. אכלת בלילה. לא אכלתי. אני אכלתי בלילה, זה לא אכפת לי. אני שמעתי אותך. שמעתי ככה, מה אמרתם? שיחקתם, שמעתי גול, שיחקתם זה. מה? פיפה? כן. איך? עשיתי 2. הנה פיפה. נעשה אולי סרטון על זה. כן, אנחנו אבל... לא עוצרים, כי אני לא יכול לעצור באמצע הסרטון הזה. אנחנו גם... הייתי עכשיו אנחנו... מסי עשה גול וניאסטה. זהו, נאמר לא מתאמץ. שמע, לא רוצה שניתן לו פס, הוא מחכה. אנחנו זה... אולי נמשיך היום ואולי מחר. הנה קניון. קניון. נפלתי על האבן. ומאיפה זה הגיע בדיוק? נפלתי על האבן. עכשיו זה יהיה עוד בערך 2 דקות וזהו. לא, נראה לך. כן. סרטון קצר. כי זה רק פרק אחד. זה כמו הקדמה כזאת. כמו הקדמה, ואם תביאו 3 לייקים ו10 צפיות, נמשיך. אם תיתנו לנו 5 צפיות. ושמעו, במשך השבוע גם באמת. אנחנו נהיה במפות. לא. איזה לא מפות, שרתים. אני גם מדבר עם יניב בסקייפ, כי אתם יודעים, אתם לא יודעים. ביום שבת הזה, היום יום, שבת שלום. ביום שבת הזה אז הוא הולך, והוא גר בכלל לא בחדרה. להגיד להם איפה אתה גר? למה? קיצר לא בחדרה. זה הסקין שלי, זהו, זה הסקין היחידי שאני רוצה שיהיה לי. את שולחת לי אותו, הוא השני. בסדר. אתה לא בא לי למנהרה, אין לי לפידים. איך אנחנו יוצאים מפה עכשיו? טוב, זה היה...